הנה דברים שאומר היום חבר הכנסת מיקי זוהר בראיון לרדיו חיפה. פרק בנקודה בה אנחנו רואים מצב בו יש רצח פוליטי מול ראש ממשלה שכלול כמובן ברדיפה פוליטית. בעיניי מה שעושים לראש הממשלה... רצח פוליטי? כן. אני מזכיר לך שרצח פוליטי היה ב-96. זה היה רצח פוליטי. מה שהיה ב-96 לא פחות חמור ממה שיש היום. 95, סליחה. מה שהיה בשנת 95 זה חמור כמו שזה היום. מה שעושים לבנימין נתניהו, למעט נטילת נשמתו, מה שנקרא, נטילת חייו, עושים כמעט הכל, לא ולמשפחתו, זה רצח, תרתי משמע, לא... אתה אומר אבל דברים חמורים, אתה משווה... רגע, מיקי, אתה האיש עם ראש על הכתפיים, ריאנתי אותך פה. אני משווה את רצח רבין למה שעושים לראש הממשלה. אני משווה בין הדברים, כן. חבר הכנסת מיקי זוהר, שלום לך, ערב טוב. שלום אמיר. חבר הכנסת זוהר, מה שעושים לנתניהו זה כמו רצח רבין רק בלי כדור? תסביר לנו את האמירה הזאת. לפני לא מעט שנים הגיע רוצח מתואב שקוראים לו יגאל עמיר, שהחליט לרצוח את ראש ממשלת ישראל יצחק רבין, זיכרונו לברכה, ממניעים פוליטיים. הוא רצה לעצור את ראש הממשלה בדרכו, למנוע ממנו להמשיך לכהן כראש ממשלה, והוא לא רצה לעשות את זה באמצעות דמוקרטית, אלא החליט פשוט לרצוח אותו, שזה אחד מהדברים המתואבים שנעשו במדינת ישראל, ויזכר לאורך כל ההיסטוריה של מדינת ישראל. ההיסטוריה הזאת, חבר הכנסת זוהר, ההיסטוריה הזאת ברורה. כן. אני שואל אותך לגבי ההשוואה הזו שאתה בוחר לעשות במקרה הזה. מה שעושים לנתניהו, אם זה מבחינת רצח האופי, או אם זה מבחינת השפיכות דמים, כי כל אדם שמלבין את חברו שופך את דמו, מה שעושים לו ולמשפחה שלו, הרדיפה הפוליטית, השיימינג הציבורי, הפעולות של כלי התקשורת יחד עם גופי שמאל שחוברים יחדיו כדי להדיח את ראש הממשלה בתפקידו בכל מחיר, בעצם מבחינתי כל מה שנותר עוד לעשות לראש הממשלה שהוא חמור יותר זה באמת ליטול את חייו. עשו כמעט הכל חוץ מליטול את חייו. חבר הכנסת זוהר, אבל אני רוצה לשאול אותך, האם רצח שווה בעיניך לרצח עם כדורים, רצח ממשי של בן אדם? מה שעושים לראש הממשלה בנימין נתניהו זה חמור ברמה של רצח. כי מה שעושים לו זה פשוט פעולות חסרות, אתה יודע, טיפה של אנושיות, פגיעה בו, במשפחתו, באופן אישי, רדיפה פוליטית, רדיפה תקשורתית, שכל מטרתה היא אחת, להדיח אותו מתפקידו שלא באמצעות דמוקרטיה. אתה חוזר על זה שוב ושוב, אני שואל אותך, האם ההשוואה הזאת, האם ההשוואה הזאת היא לא מוגזמת בעיניך? אני שואל, האם ההשוואה לא מוגזמת בעיניך? אין לי ספק שההשוואה הזאת הרעידה את אמות הסיפים של השמאל. אבל צריכים להבין גם בשמאל, שאנחנו בימין, אנחנו גם בעלי רגש, ומה שקורה כרגע, מה שעושים כרגע לראש הממשלה ולמשפחתו, זה חצה את כל הגבולות האפשריים. אנחנו רואים תקשורת מסוימת כמובן, לא כל התקשורת, עוינת את ראש הממשלה באופן שהוא לא אנושי, כאילו האיש הזה הוא מטרה אחת של כולם. מטרה אחת, ואמרתי שוב אמיר, הדבר היחידי שעוד לא עשו לשמחתנו, אולי זה בגלל טבעת ההבטחה הגדולה שיש סביבו, זה לנסות לקחת את חייו אותם גורמי שמאל קיצוניים שלא רוצים בו כראש ממשלה. ואנחנו רואים את החבירה הזאת יחד עם תקשורת מסוימת, שהיא חצתה את כל הגבולות, אין אפילו טיפה של מוסריות וכבוד בצד השני, וזה דבר שהוא בלתי נסבל. אבל תראה מה קורה, במקום לעסוק בביקורת החשובה שאתה רוצה להשמיע על התנהלות חקירות ראש הממשלה, או יש מי שמגדיר אותן כמסע צייט תקשורתי, אתה נדרש שוב ושוב להשוואה המאוד מאוד בעייתית הזאת לראש ממשלה שנרצח ביריות מתנקש, ואני שואל אותך אם אתה לא חושב לא, שהלכת רחוק מדי. לא, הגיע הזמן שאמרו אמירות קשות, כדי שהציבור ישמע אותן. שופכים את דמו ציבורי, רוצחים את האופי שלו ושל המשפחה שלו, ופוגעים בו בלי הרף. בעיניי כל הגבולות נחצו, ובעיניי זה חמור, אוקיי. לא פחות מרצח בפועל. חבר הכנסת מיקי זוהר, תודה רבה לך על הדברים. תודה רבה גם לכם.